ואנחנו במלון הבלו ביץ' על החוף של עזה בשאטי. אפשר לראות כאן חדר שינה רגיל סטנדרטי ופקק שחוסם פיר שנמצא בתוך המלון, אחד מחמשת הפירים שנמצאו במרחב המלון. כאן אפשר לראות את חלק מהיציאה של הפיר. בתוך הפיר הזה הייתה משורשרת מערכת חבלה שלמה לכיוון הכניסה של המלון שנמצאת בהמשך, וכאן ישב הפעיל על ממש חדר שהייה, הפעיל שהיה אמור להפעיל את כל מערכת החבלה של הפירים במרחב המלון הזה. ופיר של מנהרה, פיר נמצא כשהוא מכוסה בעצם למחצה במזרון. מצאנו בתוך הפיר שני תוואים, שתי מחילות בגובה של מטר,